רוצים ללמוד את סודות הפרסום? אז הגעתם למקום הנכון. אני גורי אלפי, ואני אלמד אתכם איך להיות פרסומאים אמיתיים, ולא הדבר הזה שאתם מספרים לאמא שלכם שאתם עושים, בכמה שיעורים פשוטים. היום נדבר על פרסום מגזרי. פרסום מגזרי. פרסום מגזרי זה פרסום של בעצם, מה קורה? כל מגזר, אפשר להגיד פשוט ערבים? בוא נדבר על ערבים. קטס אלעלן! איזה מגזר אתה הכי אוהב? אני אישית? כן. המגזר שמכניס הכי הרבה כסף. בדואי? מה? מגזר מאיזה סוג? מעולה, ענית. בדואי. זכית. ערדים, ערבים, גייז, וואטאבר. מה זה אוהבת? מה זה? הכל זה מגזרים. מגזרים שהיית רוצה להזמין ליל הסדר. אבל אני מנסה להסביר לך, יש הרבה מגזרים, ויש, כאילו, כל דבר זה מגזר. בכל זאת, תהיה אחד שאת הכי אוהבת. כן, אתה רוצה... לי יש למשל ילדה שאני הכי אוהב מכל הילדות שלי. נראה לך כמה תמונות של אנשים, תגיד לי מאיזה מגזר אני. זה משתכנז. משתכנז. לגמרי. זה? זה מתחסד. מתחסד, יפה, יפה. כן. זה מסתרב. מסתרב. כן, זה הזרוע הצבאית של החמאס. הזרוע הצבאית? זה לדעתי המגזר הכללי היום בתל אביב באופן... בעולם הפרסום. בכלל לא, תסתובב בתל אביב, זה לא קשור לעולם הפרסום. כולם סוג של... דו, גייז, משפחה כזו, משפחה כזו. זורמים. את היית משתתפת בפרסומת ערבית? לי זה נשמע כמו כן. כן, יאללה, כן. יאללה, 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 יאללה. האם בעקבות קמפיין שעשית, פגעת שלא במתכוון, או כן במתכוון, במגזר מסוים? אני חושב שלא. אני חושב שלא. אנחנו כאן קצת שמרנים. אנחנו משתדלים מאוד לא לפגוע. אתה בטח הרי מומחה לנושא, אז אתה תלמד אותי. דווקא, זאת אומרת, ולרוב, בסופו של דבר, בפרסומות, יש רק ילדים בלונדינים עם עיניים כחולות. כן, זה סתם סטיגמה. איזה סטיגמה? זה לא נכון, תראה את כל הפרסומות. לפעמים מכניסים קושי בשביל הכיף. פה אצלנו בארץ זה אולי אתיופי או תימני, לא קושי. קושי זה מילה גנרית. יש דבר כזה פרסום למגזרים ספציפיים באינטרנט? יש דבר כזה פרסום למגזרים ספציפיים. אני לא אוהב את הדבר הזה, אבל... אתה לא אוהב הרבה דברים בעולם הפרסום. עלית פה על משהו. אני אבחן את זה עם עצמי בלילה. אז יש לי פה שלושה סוגים של במבות. אחת ערבית, אחת חרדית ואחת רגילה. בואו ניתם אותם ונראה אם יש בכל זאת במוצר משהו שונה. ושכחתי להגיד לך, ובאחד מהן יש רעל. איך את מרגישה עם זה שעולם הדוגמנות במגזר החרדי נשלט באופן די מוחלט על ידי דוגמניות ללא פרצוף? אז אין דוגמניות במגזר החרדי. אתה רוצה עכשיו, אני דתייה, ואתה רוצה לפנות אליי, אז אתה לא יכול לפנות... תדבר איתי בשפה שלי. שאני מכיר. נניח אנחנו פונים לשומרונים, אז מה, יש להם קריאה מיוחדת? לא, זה לא... זה... הרבה תודה לך. אנחנו עכשיו בעצם סיימנו. רוצים לדעת עוד? רכשו את ערכת קלטות הפרסום שלי. עוצמה בפרסום. קידום בפרסום. פרסום על פרסות. לקונים עכשיו תינתן במתנה גם ערכת הכושר. כיצד להישאר חטוב במעלית? הטריק הוא בהרמונית. אז לסיום אנחנו רק נקרין כל מיני כותרות ואנחנו נדבר מאוד קרובים אחד לשני בצורה מגוחכת אפילו. אוקיי, בוא נעשה את זה.